האם אנחנו נאמר לרובין דף כ"ד לשיעור היום מוקדש על ידי משפחת לובנברג, לעילוי נשמת רלף לובנברג, רפאל בן מרדכי, זיכרונו לברכה, שסיים מסכת עירובין לפני 15 שנה בסבב קודם, ולכבוד אחד מנכדותיו, דניה גברץ, שממשיכה בלימוד הדף היומי מתחילת הסבב הנוכחי. אנחנו מתחילים, אני אחזור למקרה האחרון בדף מאתמול, בכ"ג עמוד ב', זה בערך 10 שורות מלמטה. למדנו, כרפף שהוא יותר מבית צעתיים, שהוא כף לדירה. אז יש לנו כרפף יותר מבית צעתיים, אבל הוא כף לדירה. אוקיי? אז נזרע, אז בעצם, אפילו אם זה יותר מבית צעתיים, אנחנו בעצם מתירים בגלל שזהו כף לדירה, ואז זה בסדר. אבל מה קרה כאן? נזרע רובו הרי הוא כגינה ואסור. ניתר רובו הרי הוא כחצר ומותר. אם נטעו אילנות, זה מותר. אבל אם נטעו, אם זרעו תבועה, אז כבר זה לא מקום שראוי לדירה. אז בעצם, הרי החלק שנזרע, הרי הוא כחצר, ואז יש לנו מצב שהחצר זה הרוב, ונפרץ, כאילו זה פתוח, כאילו החצר שנזרע פתוח למקום שלא נזרע. עכשיו, המקום שלא נזרע הרי הוא כף לדירה, אבל זה פתוח לשטח אחר, ולכן בעצם אנחנו אומרים, אם זה יותר מבית צעתיים, השטח שנזרע כאילו דומה לזה, יש לו דין סטטוס של קרמלית, שזה כרפף שלא הוקף לדירה, וזה אוסר את כל השטח, כי עכשיו אפילו החצר שלא נזרע פתוח לשטח שנחשב קרמלית. אז זה מה שאנחנו אומרים כל הזמן, זה פתוח לפרוץ למקום שאסור לטלטל בו. ואז בא רב הונא ואומר, לא אמרן אלא יותר מבית צעתיים, זה רק אם השטח יותר מבית צעתיים. אבל בית צעתיים מותר, אבל אם נזרע, כן, לפי זה היה כתוב נזרע רובו, אבל בא הרב הונא ברית רב יהושע ואומר, זה רק אם זה יותר מבית צעתיים, ואז יש לו דינו כקרמלית. אם זה פחות מבית צעתיים, זה מותר, כי אז יש לו דין של גינה, וגינה שפתוח לחצר, זה לא אסור לטלטל, לפי רבי שמעון. ואז הוא אומר, כן, כמן, כי רבי שמעון, תצנן, רבי שמעון אומר, אחר גגות, אחר חצרות, אחר כרפפות, רשות אחד עם לכלים ששבתו בתוכם, ולא לכלים ששבתו בתוך הבית. מותר לטלטל ממקום לשני, אוקיי? ולכן, זה לא פתוח למקום שאסור לטלטל בו, אז הכל בסדר. אבל אז הגמרא דוחה ואומרת לו, רבי שמעון נמי, כיוון דנזרע רובו, הווה ההוא מיעוטה בטל לגבי רובה. והווה לכרפף יותר מבית צעתיים ואסור. הרי אפילו אם זה בית צעתיים עדיין אסור. כי אנחנו רצינו להגיד, קוראים לזה גינה, אז יש גינה בחצר ומותר לטלטל בין אחד לשני, ולכן לא אסור. אבל מה הבעיה כאן? הרי חייבים להגיד כאן שאם הכל הוא כף בהתחלה לדירה, ואז אני זורעת רובו, הרי הולכים אחר הרוב, ואם כן, זה כאילו הכל נזרע, והחלק של החצר בטל לחלק שנזרע. ולכן, אפילו אם זה רק בית צעתיים, אי אפשר להגיד, יש גינה ויש חצר, כי הגינה בעצם בולעת את החצר, אוקיי? מדין רוב. ולכן זה לא יכול להיות, ולכן הם מביאים, עכשיו נראה עוד שתי גרסאות של מה אמר רב הונא ברי דרב יהושע. אז בינתיים חשבנו שהוא בעצם אומר, אם זה בית צעתיים זה מותר, אבל עכשיו אנחנו לומדים שלא. אלא אי אתמה הכי אתמה. בעצם מה שרב הונא ברי דרב יהושע, הוא התייחס לא לדין ספציפי, נזרע רובו הרי הוא כגינה ואסור, ואז אם זה בית צעתיים, זה מותר, אבל אם זה, כן, זה רק אם זה יותר מבית צעתיים, אלא הוא אומר על דיוק מהדין הזה. הדיוק הוא, כאילו, אם זה הרוב, זה בעיה בכלל, אבל המיעוט השרי. אפשר ללמוד משם שאם נזרע מיעוטו, הרי זה מותר. ואז הוא בא וצמצם את זה. אמר רב הונא ברי רב יהושע, לא אמרן אלא דלא הוה בית צעתיים. זה רק במקרה שהמיעוט הוא בית צעתיים או פחות. אבל בית צעתיים, דלא הווה בית צעתיים, זה רק אם זה פחות מבית צעתיים. כי אם זה פחות מבית צעתיים, אז הגינה לא נחשבת כרשות נפרדת, ואז זה בטל, אם זה המיעוט, זה בטל לחצר ובסדר ומותר בטלטול. אבל
בית סעתיים אסור, אבל אם כבר זרעו קטע שהוא בית סעתיים, עכשיו, כל השטח, כולל השטח שלא נזרע, הרבה יותר גדול מזה. אבל זה לא משנה לנו, כי ברגע שמגיעים לבית סעתיים, זה כבר נחשב, וכאן יהיה הבדל בין הגרסה הזאת לגרסה הבאה, בבית סעתיים זה כבר נחשב גינה בפני עצמה. וברגע שזה גינה בפני עצמה, זה כבר לא יכול להיות בתל החצר, ואם כן, מה נגיד? בית סעתיים אסור. זה מה שהוא בא להגיד. Okay, אם זה פחות מבית סעתיים, הוא בא ואומר מותר. אבל, וזה בטל לשאר שלא נזרע. אבל אם זה בית סעתיים, זה כבר אסור. ואז אומרים כמן, וכפי מי זה הולך? כרבנן. ואז זה כנראה לפי שיטת רבנן. למה רבנן? כי רבנן לא התירו לטלטל מקרפף לחצר. ולכן יש חצר, יש גינה, שזה כמו קרפף, כן? מקום שבעייתי. עכשיו, לפי רבי שמעון מותר לטלטל מאחד לשני, ולכן יהיה מותר. לפי רבנן אי אפשר לטלטל, ולכן החצר נפרץ כולו לרשות שאסור לטלטל בו, ואם כן, כל השטח אסור. אז לכן הוא אוסר לפי הגרסה הזאת בבית סעתיים ספציפית. אבל בואו נראה גישה אחרת. רבי ירמיה מדפתי מעני לכולה, הוא מקל יותר. הוא דווקא אומר, אפילו בית סעתיים מותר. ואז למה? כי הוא הולך לפי רבי שמעון. לפי רבי שמעון, זה גינה וזה חצר, ומותר לטלטל מאחד לשני, ולכן כל אחד לא נפרץ למקום שאסור לטלטל בו. כאילו, החצר לא נפרץ למקום, לגינה שאסור לטלטל בו. ולכן, מה הוא אומר? המיעוט השארי, יש לו אותו דיוק, והדבריו של רב הונא ברי דרב יהושע זה על הדיוק הזה. אבל בואו נראה. אמר רב הונא ברי דרב יהושע, לא אמרן אלא בית סעתיים, כל ההיתר זה בבית סעתיים ופחות. אז זה בטל לחצר, או בבית סעתיים, אם זה פחות מבית סעתיים, זה בטל לחצר. אם זה, כי זה המיעוט. אם זה עדיין המיעוט, אבל כבר הגיע לבית סעתיים, זה גינה, אבל אין בעיה, אפשר לטלטל מגינה לחצר, כי זה רבי שמעון. אבל, אלא יותר מבית סעתיים אסור, אז אומרים, כמן כרבי שמעון. עכשיו, למה יותר מבית סעתיים אסור? כי אז זה נקרא כבר קרמלית, ולפי, אפילו לפי רבי שמעון, אסור לטלטל מקרמלית לחצר, כאילו, ולכן, החצר פרוץ למקום שאסור לטלטל בו, כי קרמלית אסור לטלטל בו לכל הדעות, ואם כי רבי שמעון רק התיר מגינה לקרפף וחצר וכאלה, אבל, או גג, אבל לא מקרמלית, ולכן אסור ביותר מבית סעתיים. אז ההבדל ביניהם זה בית סעתיים לעומת יותר מבית סעתיים. עכשיו נחזור לחלק השני של המאמר שהתחלנו איתו. נטע רובו, הרי הוא כחצר ומותר. עכשיו בואו נלמד, לפי רב יהודה אמר רבימי, יש צמצום להלכה הגבלה, והוא שעשויים הצטבלעות. זה רק אם זה עשוי שורות שורות. כי אם זה עשוי שורות שורות של אילנות, אז אפשר לגור בשטח הזה. אבל אם זה עשוי בצורה רנדומלית כזה, זה לא נוח לשימוש לדירה. ולכן, אם זה עשוי ככה, אז אנחנו לא נטיל. זה לפי רב יהודה בשם אבימי. ורב נחמן אמר, אף על פי שאין עשויים הצטבלעות, הוא חושב, לזה לא משנה. בין אילנות תמיד אפשר לגור. מר יהודה, אז בואו נראה סיפור, איקלה לבית רב הונא בר יהודה, חזינו, אוקיי, הוא הגיע לבית רב הונא בר יהודה, חזינו להנו דלא אבידי הצטבלעות, וכמה טלטלי בגבי, הוא ראה מקום שלא היו הצטבלעות, לא היו עשוי שורות שורות, ואנשים מטלטלים. אמר לה, לא סבל אמר, דהד אבימי, דאמר, אנא כרב נחמן סביר עלי, מה לא שמעת, לא, קראתי יותר מדי, לא סבר למר, להד אבימי, מה, אתה לא סובר כמו רב אבימי, שבעצם אסור? אמר לי, כי רק הצטבלעות? אמר לי, למה אתה מפריע לי? אני כרב נחמן סביר לי, יש לי דעה, כן, אני סומכת, אני סומך על רב נחמן. עוד דין, אמר רב נחמן, אמר שמואל, קרפף יותר מבית סעתיים שלא הוקף לדירה. מה אם יש לי קרפף, לא הוקף לדירה, עכשיו אני מחליטה שאני רוצה לגור שם. איך אני מתקנת? כיצד הוא עושה? כי צריך שזה הוקף לדירה. עכשיו כבר יש מחיצות, והמחיצות נעשו כשזה לא הוקף לדירה. איך מתקנים? פורט בו פרצה יותר מ-10, וגודרו ומעמידו על 10. צריך לפרוץ פרצה, כאילו לבטל את המחיצה. זה בפריצת הפרצה יותר מ-10 אמות,
ביטלתי את המחיצה, ואז מעמידו על 10, אז אני מעמידה את המחיצה בחזרה, ובתנאי שיש פחות מ-10 פרוץ. ואז יהיה מותר. איבא אלוהו, עכשיו הוא שואל שאלה, מה אם פרץ אמה וגדר אמה, הוא פרץ אמה וגדרה, עד ששלימו לי יותר מ-10? מה אם אני לא רוצה שיהיה פרוץ לגמרי באיזשהו שלב? אז מה אני עושה? אני פורצת חלק ובונה שוב. פורצת, בונה, פורצת, בונה, כל פעם פחות מ-10 אמות, אבל בסופו של דבר אני מגיעה למצב שפרצתי 10 אמות, פשוט בכל זמן שפרצתי, הרי, כן, בניתי שוב. ולכן אין אף פעם שיש פרצה של 10 אמות, אבל בסופו של דבר פרצתי את המחיצה ב-10 אמות, וזה בדיוק דומה למה שלמדנו במסכת שבת, בדף קי"ב, שעכשיו הגמרא תזכיר. אז אמר לי, כשהוא שאל את השאלה, אמרו לו, אמר להם, לאו היינו דתנן, זה לא כמו שלמדנו. אוקיי, רב נחמן אמר את זה בשם שמואל, ואז שאלו אותו, אז רב נחמן עונה, הרי זה בדיוק כמו המשנה הזאת שלמדנו בכלים, ועל הדבר הזה נראה שחזקיה שאל את רבי יוחנן, ורבי יוחנן ענה, וזה תשובה לשאלתנו, אז בואו נראה. כתוב במסכת כלים, כל כלי בעלי בתים שיעורן כרימונים. אם זוכרים, למדנו כבר כמה פעמים, כלי בעל הבית, ברגע שיש נקף בגודל שאי אפשר להחזיק רימון, שזה גודל די גדול, אם זה כלי עץ, אז זה בטל מלהיות, אם זה היה תמה, זה נהיה טהור. Okay? הכלי כבר לא תמה, כי זה כבר לא כלי. ובאי חזקיה, חזקיה שאל, מה אם ניקב כמוציא זית? היה לי נקף, כן, עשיתי חור שזה מוציא זית, לא רימון. וסתמו, ואז תיקנתי, וחזר וניקב כמוציא זית, כן, וזה ממשיך לעשות, כן, נקבים כאלה, אבל כל פעם סתמו, אבל עד ששלימו לא מוציא רימון. עכשיו, אם הייתי שם את כל הנקבים האלו ביחד, למרות שהם לא קיימים עכשיו כי סתמתי אותם, אבל היו מגיעים למוציא רימון, האם הכלי כבר לא תמה? ואמר לרבי יוחנן, רבי יוחנן אומר לחזקיה, שנית לנו, אתה כבר לימדת אותנו במקרה אחר, משהו די דומה, כאילו אנחנו התחלנו עם מקרה שלנו, ואמרנו זה די דומה למקרה הזה, אבל את מקרה הזה, כן, עוד לא ענינו, כששאלו על המקרה הזה, כשחזקיה שאל את רבי יוחנן, הוא ענה לו ממקרה אחר. מה המקרה האחר? מדובר בתומעת זב, כי זב מתמי תומעת מדרס, זאת אומרת, משהו דורך עליו או יושב עליו, נטמע. אז הסנדל שלו יתמה תומעת מדרס, כי הוא בעצם דורס על הסנדל, סוג של, אוקיי? אז, וזה הופך, הדבר שדורס עליו הופך לאב התומעה, שזה אומר שזה יכול לתמה ראשון, יכול לתמה משהו כראשון, זה אומר שהוא יכול לתמה אדם וכלים, וגם אכל ומשקה. אם הדבר שהוא מתמה נחשב לא תומעת מדרס, אלא מגע מדרס, שנמל את זה בהמשך, זה בעצם נגע במשהו שתמי מדרס, או כאילו זה סטטוס, שהדבר הופך לראשון לתומה ולא אב התומה. אם זה ראשון, זה רק יכול לתמי דברים להיות שני, וזה רק מאכל ומשקה ולא אדם וכלים. כן, המושגים האלו יחזרו על עצמם הרבה פעמים, ועם הזמן נזכור את כולם. אז עכשיו, אומר לו ככה, רבי, שנית לנו, חזקיה, אתה לימדת אותנו, סנדל שנפסקה אחת מאוזניו, כי בסנדל יש שני אוזניים בצדדים, אם אחד מהם נפסק, כאילו נקרא, ותקנה, ואז הוא תיקן, תמי מדרס, אוקיי? זה עדיין בגלל שיש שניים, אפשר להחזיק, הם היו מחזיקים את הסנדל עם האוזן, עם האוזניים, בגלל שנשאר אחד, הרי זה עדיין נחשב כלי, ותמי מדרס, אפילו כשנפסק הראשון. אבל נפסקה שנייה, אחרי שהוא תיקן את הראשון, ואז נפסק השנייה, ותקנה, טהור מן המדרס, זה כבר לא תמי תומת מדרס, אבל תמי מגע מדרס, אבל מה קרה? זה נגע במדרס, כי בהתחלה זה היה תמי מדרס, כאילו התחלנו עם סנדל תמי. כן, אחד נפסק, אבל עדיין, כן, זה כאילו נחשב שנגע במדרס, אוקיי? אז לכן, מה שאנחנו אומרים כאן, ברגע שנפסקו שניים, למרות שכשהשנייה נפסקה, הראשונה עדיין היה במקומה, כאילו, היה תוקן, אבל בגלל שבהסתכלות רחבה,
גם נפסק הראשונה וגם השנייה, אנחנו בעצם אומרים, זה כבר אין בו את התומעה כאב התומעה, זה רק נחשב ראשון לתומעה. אז עכשיו, אמרת עלה, ואתה אמרת, מה ישנה ראשונה? זה הקיים השנייה. שנייה נמי, הקיים הראשונה. כאילו בכל מצב יש אחד. אז למה יש הבדל בין השנייה לבין הראשונה? ואמרת לן, עלה, אתה אמרת לנו אז חזקיה. פנים חדשות באו לכאן. אוקיי? זה בעצם סנדל חדש, כי תיקנו, וזה בעצם שכבר אין את הרצועה הראשונה, וגם אין את הרצועה השנייה, ולכן אנחנו רואים בזה כמשהו חדש, ואם כן, זה לא תמי תומעת, כאילו התומעה מההתחלה הופקעה. אוקיי? כי עכשיו יש לנו כלי חדש, וזה לא אותו כלי שהיה מקודם. אז החנמי, נגיד בדיוק אותו דבר אצלנו, פנים חדשות באו לכאן. אוקיי? אז גם אצלנו נגיד אותו דבר, הרי אם פרצתי קצת, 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 כל פעם תיקנתי, הרי יש לי עכשיו מחיצה חדשה. אז זה מה שנקרא עכשיו, זה הוקף לדירה, זה עובד. כשחזקיה שמע את זה, קרא עלי לי דין בר אינש. יקד אמרי, כגון דין בר אינש. כאילו, הוא, או שהוא אומר לו, אתה לא בן אדם, כמו לומר, אתה מלאך, אתה יותר מבני אדם, או שהוא אומר לו, וואו, אתה בן אדם, כאילו, איזה גבר, כן? כמו להגיב, וואו. אוקיי? אז כל דרך שקוראים את זה, זה פשוט אם, וואו, אתה בן אדם, או אתה יותר מבן אדם. אוקיי. אמר רב כהנה, עוד מקרה. רחבה שאחורי הבתים. יש רחבה שאחורי הבתים, זה לא כמו הבתים שלנו, שהבית נפתח לרחבה. אפשר לראות את זה בתמונה מספר 140. יש לנו בית, ורואים שהבית לא פתוח בכלל. וכאן יש רחבה מאחורי הבתים, כנראה ישמשו בזה לאחסן דברים או משהו כזה. רחבה שאחרי הבתים אין מטלטלים בו אלא בדלת אמות. זה לא הוקף לדירה. כי, ועובדה שהבית לא נפתח לרחבה הזאת. גם רב נחמן, אם פתח לו פתח, זה המקרה הבא, התמונה הבאה, 141, אם, וזה בדיוק כמו בבתים שלנו, אם יש דלת שמגיע לרחבה הזאת, אז כבר אנחנו אומרים ש... אמר רב נחמן, אם פתח לו פתח, מותר לטלטל בכולו. זה כבר הופך לחלק מהבית. פתח מתירו. ולא אמרן, אלא שפתח ולבסוף הוא כף. אבל זה רק במקרה שהדלת נפתחה, כאילו היה דלת, הדלת נפתח, היה דלת לפני שהקפתי את השטח הזה. אבל הוא כף, אם הקפתי את זה במחיצה מקודם, ולבסוף פתח, ואז פתחתי פתח מהבית, לא, כי אז בעצם מה המקרה? זה הוקף שלו לדירה, אוקיי? ואז צריך לפרוץ פרצה ולבנות שוב, כן? כמו מקודם. אז עכשיו הם אומרים, פתח ולבסוף הוקף. אז אם פתחתי את הפתח, קודם את הדלת, ואחר כך הוקפתי לדירה, מה? זה פשיטה. בשביל מה הוא צריך להגיד לנו? כולם יודעים את זה. אז אומרים, לא צריך הדעית בדרי. זה רק, מדובר במקרה שיש שם, וזה מה שהראיתי לכם בתמונה, יש שם איזשהו אכסניה, אוקיי, גורן, אוקיי, דווקא זה לא בדיוק גורן בתמונה, אבל אם יש לי גורן לדוש שם תפועה, אולי היינו אומרים, זה לא מיועד לדירה, זה מיועד לגורן ולדישה. אז אולי בגלל זה הייתי חושבת שאי אפשר. ולכן, מה עוד אתם עדת את בית דרי עבדי? אולי הוא עשה את הפתח, היציאה מהבית, רק בגלל שהוא רוצה להגיע למקום דישה, כמה שמלן שלא. ולכן זה בא להגיד לא. שאם הבית שלי פתוח, כן, אז זה בעצם חלק מהבית שלי. לא משנה אם אני לרוב לא משתמש בזה לצרכי דירה, אבל עדיין זה חלק מהבית שלי, אוקיי? כמו שהיינו אומרים, כן, עם החצר האחורי שלנו, בבתים שלנו, הרי זה חלק מהשטח. קרפף יותר מבית סעתיים שוקף לדירה ונתמלא מים. עוד מקרה. יש לי קרפף, הוא קף לדירה, הכל בסדר, זה דומה דווקא למקום שנזרע רובו. התחלנו עם מקום שהוא קף לדירה וזה בסדר, אז פתאום קרה משהו וזה כבר לא ראוי לדירה, או אולי כן, אולי לא, בואו נראה. אז היה יותר מבית סעתיים, הקפתי לדירה, הכל טוב. אבל נתמלא מים, פתאום יש המון מים, אוקיי? האם זה מבטל את המקום? אז אומרים, סבור רבנן למימר, כזרעים דמו ואסיר. הם חשבו להגיד, זה כאילו שנזרע רובו ואסור, אוקיי? כי כבר השטח לא ראוי לדירה, כי זה מלא מים. אמר לו רב אבא, דרב
אבו האח ודרב, זה האח של רב, לא נראה לי הרב שאנחנו מכירים, ברד רב משרשיה, הוא הבן של רב משרשיה, והגיוני שהוא לא האח של רב, כי מצטטים את רב, שבא מדור רביעי, ורב מדור ראשון. הכי אמינא משמי דרבה, כך, אוקיי, סבור מיני, קודם כל זה אומר, סבור, זה הם חשבו, תמיד הם דוחים מה שחשבו, כשמדברים במושגים האלה. אז הוא אומר לו, משמי דרבה, מים כנטעים דמו, ושרי. המים זה כמו אילנות, אפשר לחיות עם מים, כי משתמשים במים. אז לכן, זה שיש מים כאן, זה לא מבטל את הבית, זה אפילו הופך את הבית ליותר שימושי, כי יש מים, אוקיי? אבל אמר המאמר, והוא דחזין לתשמישתה. הוא מגביל את ההלכה ואומר, רק אם זה ראוי לשימוש המים הזה. אם זה מים מלוכלכים כאלה שאי אפשר להשתמש בהם, הרי זה כמו נזרע רובו ובטל. Okay? זה מבטל את השטח. אבל לא חזין לתשמישתה, לא. אם הם לא ראויים לשתייה, אז לא. או לשימוש, אז לא. אמר רב אשי, עכשיו הוא מגביל אפילו עוד יותר, הוא מגביל את דברי המאמר. הוא אומר, הוא דחזין לתשמיש דנמי לא אמרן, אלא שאין בעומקו יותר מבית צעתיים. אבל אם יש בעומקו יותר מבית צעתיים, אסור. הוא אומר, כשהמים ראויים לתשמיש, זה גם לא במקרה שיש, כאילו זה במקרה שאין בעומקם יותר מבית צעתיים. זאת אומרת, אם הם עמוקים 10 טפחים, אבל השטח שמלא מים לא מגיע לבית צעתיים, אז זה מותר. אבל יותר מבית צעתיים. אבל אם יש עומק 10 טפחים וזה מגיע לשטח יותר מבית צעתיים, אז זה כבר אסור. אוקיי? למה זה אסור? כי זה כבר נחשב בעצם למקום אחר, לשטח אחר, שמלא מים. ואז זה בעצם מבטל את השטח שהיה מקודם. עכשיו להסביר שהבעיה כאן זה בעצם המים האלו, אם הם עומקים 10 טפחים וכפר בגודל של יותר מבית צעתיים, כן? זה מה שאנחנו, זה כמו קרפף. מה אמרנו? קרפף בגודל יותר מבית צעתיים הופך לקרמלית. גם כאן, בגלל שזה ים, זה הופך לבעצם ים או אגם כזה. ולכן זה בעצם נחשב כקרמלית. אם זה קרמלית, זה כבר בעיה, אוקיי? כי אז ברור שאסור. אוקיי? כי אז גם אנחנו נמצאים בשטח שפתוח לפרוץ במלואו, למקום שאסור בו. אוקיי? אסור לטלטל בו. ממשיכים. ואז הם אומרים, ולאו מלטי, אבל זה לא נכון מה שהוא אמר. אוקיי? אנחנו לא מסכימים עם הדבר האחרון שרב אשי אמר, מי דידהבי אקל ידפרי. אוקיי? זה כמו מה שאומר, קרי של פירות גבוה 10 ורוחב כרוחב בית קור, לא בטלה תורה תירה משם. אוקיי, okay, בעצם מים הראויים לשתייה כפירות דמו. זה כאילו יש לי המון המון פירות, ערימה גדולה של פירות. זה לא מבטל את הבית שלי, הרי זה משמש אותי. אוקיי, okay, יש שני דברים לדעתי בדבר הזה. דבר ראשון, זה משמש אותי. אוקיי, okay, גם המים, אפילו אם יש המון מים, אני אשתמש במים הזה. יש להבדיל, כאילו, כי מים יכול גם להפריע לאפשרות שלי לגור שם. אבל אפשר להגיד ככה. וגם אני מניחה שחלק מזה, אם יש פירות, אני אשתמש בפירות, ואז כבר הם לא תופסים מקום לטווח הארוך, רק לעכשיו. אז אולי גם המים אפשר להגיד, עכשיו יש מים, אבל בהמשך זה יתייבש ולא יהיה מים, ולכן זה לא מבטל את המקום, כאילו הסטטוס של המקום, שזה עכשיו הוא קף לדירה. אוקיי, מקרה האחרון להיום, מקרה קצת מסובך, יש המון תמונות, אז בואו תפתחו את התמונות. הרי רחבה, דהבי בפום נערה, הייתה רחבה במקום פום נערה, אוקיי, תבינו עוד מעט למה קראו לזה פום נערה, דחד גיסה בפתיח למטה, דחד גיסה בפתיח לשביל של קרמים, ושביל של קרמים, הבסלק לגודה דנערה, אוקיי, אז בואו נתחיל מהסוף. מצד אחד יש נהר, אוקיי? ליד הנהר יש שביל שעובר בין קרמים, אוקיי? ומשם זה מגיע לרחבה גדולה, והרחבה נפתח למבוי, okay, שזה מה, הם אומרים, מה שהם אומרים, היה פתוח לעיר. Okay, הכוונה למבוי בתוך העיר. Okay, אז יש לנו את התמונה, יש את הנהר, okay, תמונה 142, יש את הקרמים, יש את השביל בין הקרמים, זה מוביל לרחבה, okay, זה כמו החצר שראינו מקודם, כן, שזה בצורה אחרת מהמבוי, כן, שזה בעצם יש שני פתחים, כי זה פתוח,
גם לשביל כרמים ומצד שני למבוי. בסוף המבוי נראה אחר כך שיש צורת הפתח בסוף המבוי. כי המבוי מוביל לרשות הרבים. אז עכשיו המבוי עכשיו מפולש משני צדדים, אוקיי? אז השאלה, כל השטח הזה בעצם יש פתיחה אחת לרשות הרבים בצד אחד, יש את הנהר בצד השני. עכשיו נהר מהווה מחיצה, כי בעצם זה עמוק 10 טווחים וזה מהווה מחיצה. אז כל השטח הזה בעצם מחוסה, יש מחיצות מסביב, ויש פתח אחד לרשות הרבים. אז אולי אפשר להטיל, מה הבעיה? שבעצם הרחבה הזאת לא הוקפה לדירה. ואם כן, יכול להיות, כן, זה נמצא במצב שלא הוקף לדירה. ובגלל, כן, בוא נגיד שזה יותר מבית צעתיים. אז בעצם יש לנו מבוי שנפרץ למקום שאסור לטלטל בו. אז איך אנחנו נתיר את, החלק הזה? אוקיי? כל השטח. או אולי חלק מהשטח. איך נתיר טלטול בשטחים? אוקיי? בעיקר נראה לי שהם מודאגים מהמבוי. האם אפשר לתקן את המבוי כשזה פתוח לרחבה? אז מה אומרים? אמר, הבאי, הכי נעביד. והוא מציע כל מיני הצעות ודוחה אותם. אוקיי? שמתי טבלה בדף כדי לעזור בהבנה כאן. לעביד למחיצה אגודה דנערה. בואו נעשה מחיצה בשפת הנהר, אוקיי? רואים בסוף השפיל של הכרמים בתמונה הבאה, הם שמים מחיצה ממש כאן, אוקיי? ולמעלה מהנהר. מה הבעיה? אי אפשר לעשות את זה, כי אין עושים מחיצה, לגבי מחיצה אסור. כשיש כבר מחיצה, אי אפשר לבנות מחיצה מעל מחיצה. אנחנו צריכים להקיף את הרחבה. בעיקרו, מה אנחנו צריכים? להקיף את הדירה, את הרחבה מחדש לדירה. הבעיה, אוקיי, הכי קל זה היה בעצם לפרוץ גדר, לפרוץ את הגדר ולבנות את זה שוב. המפרשים אומרים, אבל זה אסור מהבנים ואי אפשר לפרוץ, זה קשה. אז לכן בואו נמצא פתרון אחר. אי אפשר, זה לא נחשב הוקף לדירה, כששמתי מחיצה על מחיצה, כבר יש מחיצה שם. זה לא נחשב הוקף לדירה. ולעבל לצורת הפתח, הפומד השביל של קרמים, אולי אפשר לעשות צורת הפתח איפה שבין הרחבה לבין השביל של קרמים, ואז זה בעצם, הצורת הפתח הזה יהווה כאילו, זה יאפשר לנו להגיד שזה שטח סגור עכשיו. בואו נעשה ככה, מה הבעיה? הוא אומר, עטו גם לשד ימי, אבל הגמלים אוהבים ללכת לנהר, אוקיי, וזה רואים בתמונה, יש גמלים בתוך הרחבה, הם ירצו ללכת לנהר, יוכלו בשביל של קרמים, ובגלל שהפתח די צר לשביל הזה, הם, כן, הם, הלכי ייפול. אוקיי? זה לא משהו עמיד. אז, מה האפשרות הבאה? אז, הם אומרים, אלא אמר הבאי, וזה הפתרון שלו, לעביד לכי אפית חדית שביל של קרמים. דמיגו דמהניה לשביל של קרמים, מהניינמי לרחבה. אוקיי? צורת הפתח אנחנו מודאגים שהם יפילו. אבל, אומר, אפשר לעשות לכי על הפתח של השביל של קרמים, אוקיי? לכי הם לא מודאגים. כאילו, בגלל שכנראה לא יודעת מה הגובה של, של הזה, הוא יפיל את צורת הפתח, אבל לחי אחד כנראה הם לא יפילו. ואם כן, הלחי אפשר לשים ממש בפתח בין הרחבה לשם, וזה בעצם יתיר לנו, אוקיי? זה, בגלל שזה מוביל מהניה לשביל של קרמים, נגיד שזה יפתור את הבעיה גם של הרחבה. זה סוג של הקרלים, נגיד גם במיוחד, לחי משום מחיצה, אז זה כאילו לבנות מחיצה שם, וזה פותר את הבעיה. אמר לרבה, אי אפשר לעשות כזה דבר, כי זה יגרום לבעיה אחרת. יאמרו, לכי מועיל לשביל של קרמים. עכשיו, למה מותר לשים לכי? כי בקרון השביל של קרמים יש שלוש מחיצות. יש את שני המחיצות משני הצדדים, וכאן רואים שהם הוסיפו בתמונה הבתים. כי אם אין בתים, בעצם הם רוצים לקרוא לזה מבוי עם שלוש מחיצות, כי יש את המחיצה מהצד של הנהר, ויש את הצדדים של השביל. ויש בתים, אם זוכרים, כדי להתיר מבוי ולחי, חייבים שיהיו בתים פתוחים. אז כנראה יש בתים כאן, וזה פתוח למבוי, ואם כן, מותר. ראינו גם בתים וחצרות, אבל לא נתעסק בזה עכשיו. אז בעצם נשים לחי, וזה יפתור את הבעיה. אבל מה אומר רבה? אם נשים את זה, אנשים יחשבו שלחי מועיל לשביל של קרמים דאלמה, שבמקרה שאין מחיצה בצד השלישית, בעצם אין נהר, הם יחשבו אם רואים לחי ליד שביל של קרמים הזאת, או שהם לא יראו שיש נהר בצד השני, או שפשוט יחשבו, יזכרו ששמו לחי בשביל של קרמים, לא יזכרו את כל הפרטים שהיה שם נהר,
ויחשבו שמותר במקרים אחרים, וזה לא נכון, כי בדרך כלל, זה לא כמו מבוי שבדרך כלל סגור בשלושה צדדים, זה משהו אחר. זה שביל שבדרך כלל פתוח משני צדדים. ולכן רבא לא חושב שזה פתרון טוב. אז מה אומר רבא? אלא אומר רבא, עבדינא ללכי לפתחה דמטה, מטה זה העיר, וכאן זה בעצם הכוונה למבוי, הוא יעשה, אוקיי? וכאן כנראה יש צורת הפתח מהצד האחורי של המבוי, ואז המבוי עם שלוש מחיצות. אז מה הוא יעשה? יעשה לכי. מהפתח של העיר, כאילו במקום לשביל של קרמים זה בעייתי. אבל מבוי, אין לנו בעיה לעשות לכי, תמיד עושים לחיים שם. אז כאילו לכי שם. אז בעצם נשים את זה ב-146, מהפתח של מבוי לרחבה, ובגלל שזה מועיל למבוי, זה גם יועיל כאילו להגיד שהרחבה עכשיו הוא כף לדירה, אם זה הרחבה הוא כפה לדירה, אז כבר אין לנו בעיה, שזה יתיר טלטול. עכשיו, איפה זה יתיר טלטול? זה שאלה, אז בואו נראה. אז הוא אומר, אז כן, מיגו דמהני ללכי למטה, מהני נמי לרחבה, וזה כאילו הרחבה הוא כבר לדירה. הלכך, ואז הם אומרים, מכאן אפשר להסיק, שטלטולי במטה גוף השערי, אפשר להגיד שטלטול בעיר בעצמה מותרת, כאילו במבוי. אבל ברחבה, וטלטולי ברחבה גוף השערי. וגם, בתוך הרחבה, זה כאילו עכשיו הרחבה הוקפה לדירה, זה גם בסדר. אבל מה השאלה? ממטה לרחבה או מרחבה למטה, פליגי ברב אחה ברבינה, חד עשר וחד שערי. אבל אם רוצים לטלטל ממקום אחד לשני, זה כבר ויכוח. אוקיי? כאילו, בתוך המבוי תיקנו. בתוך הרחבה תיקנו. מה עם אחד לשני? אז מה נשארי דהלי כדיורים? הם אומרים, אף אחד לא גר ברחבה, ולכן הרחבה בעצם בטל למבוי, וכאילו זה הכל שטח אחד. כשיש מבוי כל עניין, אנחנו לא רוצים שיהיה מישהו שלא שייך, וזה יבטל את הרשות שלנו בשטח, אבל אין מישהו שגר ברחבה, ולכן מותר. ומאן דעשה, זימני דהבו בדיורין, ואתי לטלטולי. אומרים, לא, אבל יש דעה אחרת שבעצם הרחבה אפשר בעיקרון לגור שם, אז אולי יבואו דיירים, ואם מישהו יבוא, הרי הוא יאסור את הטלטול על שאר בני המבוי, כי הוא לא חלק מהשיתוף מבואות שלהם. ולכן, בגלל שיש חשש שמישהו יבוא, הוא לא רצה להתיר את הטלטול מאחד לשני. בזה סיימנו להיום, ונתראה מחר בדף הבא. יום נעים לכולם.